שלום לכולם, כאן ישראל טוויקס, והיום אני אראה לכם טוויק שנקרא ולוקס. ולוקס הוא בעצם טוויק שמאפשר גרירה של אפליקציות מטה ומעלה, וזה נותן מבלי לפתוח את האפליקציות לעשות את השימוש שלהם, נגיד למשל פתקים, זה נותן לכתוב פתק או כל דבר שאתם רוצים לכתוב. אפשר לשמור את זה ככה, זה במהירות. ויש עוד כל מיני דברים שהוולוקס מאפשר, כמו מצלמה מהירה, שזה אפשר לקחת צילום מכל מקום שבא לכם. אפשר את המוזיקה, להפעיל מוזיקה. והכי טוב שלפי דעתי הוא הכי מצוין שלהם, זה לפתוח את ההגדרות, וזה נותן אפשרויות לכל ההגדרות שיש באייפון או באייפד או באייפוד. אפשר ככה להגביר את הבהירות רקע, להפעיל פנס ועוד כל מיני דברים. טוב, תודה שצפיתם. בבקשה תנו תגובה, תנו לייק ותירשמו לערוץ, אני אשמח מאוד. יאללה ביי.